אבא. היי, ורד שלי. היום אני רוצה להעניק לכם מתנה מיוחדת במינה. אבא, חוץ מהאדמה היבשה הזאת אין פה כלום. זאת המתנה שלנו? איזו מין מתנה זאת? מתנה מוזרה. מה זאת אומרת? באדמה הזאת יש אוצר. לעדור, לעדור את האדמה ולחפור ולחפור עם כל הנשמה נהפוך נהפוך כל אבן ממקומה לעבוד לעבוד שניים כמאה לא נפסיק לא ננוח גם אם חם גם אם קר עד שנהפוך את כל האדמה ונמצא את האוצר כי אומרים שמתחת לפני האדמה כי אומרים שמתחת מתחת לשממה כך אומרים יש מטמון מתחת לאפר כך אומרים כך אומרים כך אומרים יש אוצר